כן. אז בסייעתא דשמיא אנחנו מתחילים ספר חדש, ישראל ותחייתו. פרק שם. אז במה זה דן, ישראל ותחייתו? איך אנחנו צריכים קודם כל סור מרע לפני עשה טוב. כלומר, להתנקות מהשפעת הנצרות. כי כל מי שחוזר לארץ, הוא חוזר מלא תכנים של נצרות בראש. באופן מודע או בלתי מודע. כי כולנו טבענו בתרבות האירופאית, ושם זה נצרות. גם אלו שבאו מארצות ערב, הרי צרפת שלטה בהרבה ארצות ערב, במיוחד מצפון אפריקה, אז גם נשתפו מרעיונות של נצרות, וגם מרעיונות של אסלאם. כלומר, הם פעמיים דפוקים. ואז הם צריכים להתנקות פעמיים. אז ישראל ותחייתו זה שלילת הנצרות בעיקר, חוץ מהפרקים האחרונים. אחר כך אורות התחייה זה איך לבסס את היסודות האותנטיים של התרבות הישראלית שאנחנו צריכים לבנות פה בארץ ישראל. עכשיו, הפרק הראשון, יש הרבה כשמלמדים את הספר הזה, מדלגים עליו. ואתם תבינו את זה, למה? מאוד מאוד כללי, מאוד שירי, מאוד מרומם, ולא מבינים בדיוק למה הוא חותר. מתי מבינים? כשגומרים את הפרק שלם. זאת אומרת, כשגומרים כל ישראל ותחייתו, מבינים רטרואקטיבית שהפרק הזה זה הסיכום של כל מה שהוא הולך להגיד. אז יש כאלו שמתחילים בפסקה ב'. אבל אני לא אוהב את הטריקים האלו. אני בחור מסודר, ואני מאמין שאם הרב צודה שם את זה פה, כנראה שהוא רצה שנלמד את זה. כמו שיש כאלו מתחילים לקרוא את החומש מספר לך לך. כי לפני זה זה מעורפל. לא מובן מה זה בראשית ברא אלוקים, דה שם את הארץ. ודאי אלוקים פשוטו. אני התחלתי בכלל מויקרא. בכלל, כי יבוא טהור, יבוא טהור יעסוק בטהרות. אבל אלו שמתחילים בספר בראשית, מתחילים מספר לך לך, כי זה דברים ברורים. אז זה נכון, אבל אי אפשר לדלג. אפשר לקרוא את זה מהר, בלי להתעמק יותר מדי, כי באמת זה לא בר הבנה לילדים. אבל אם ריבונו של עולם החליט להתחיל את התורה בספר בראשית, אז לפחות תקרוא את זה. אז גם זה, אנחנו לא נבין את הכל, אבל נתבשם. נשתדל להבין קצת. אחר כך, אולי נעשה חזרה לפסקה הזו, כשנגמור את כל ישראל ותחייתו, אז הכל יהיה ברוך. הפסקה הזו מופיעה בעוד מקום? לא. אז נתחיל. ישראל ותחייתו. ישראל מספחים תהילת השם. כוח גבורה העליונה, במלוא תפארת מעשיו, בכל מקומות ממשלתו, מעולם ועד העולם. ומרומם על כל ברכה ותהילה. זהו גורל ישראל. אז אני מתלבט אם לקרוא את הכל איתכם ולחזור, או שנסביר לאט לאט, כי זה ארוך הסיפור הזה. אז נקרא כמה פסקאות ונחזור. ישראל מכיר הוא את כוח מעשה השם. ישראל מכיר ומעיד עדות אל גיבור יותר כל לבדו, ואתם עדיין נאום השם ואני אל. מלא הוא ישראל מאור הגבורה ותפארת העליונה, שהכרתן מלאה חיי חוכמת עולמים, חיי חסד ואהבת כל הבריות, חיי פאר מקודשים. ישראל עומד הוא בקרן אורה זו ברוחו, בחיי כל נשמה בפרטיות, ובחיי האומה כולה, בבניינה, בדורותיה, בשאיפת סיגוף פאר זיו הדר כונניות מלכותה, בחל קודש מקדשה, בלת אש נעוריה, אשר בנינו כנטיעים מגודלים נוריהם, בנותינו כזוויות מכותבות אבנית החל, וחפץ רכושה ועושרה, מזווינו מלאים, מפיקים מזן על זן, צוננו מליפות מרובבות בחוצותינו. אלופינו מסובלים, אין פרד ואין יוצאת, ואין צבחה ברחובותינו, אשרי עם שככה לו, אשרי עם שהשם מלואב. מספיק. מה הוא אמר? חוץ מאשר שזה מרגש ומרומם.
אתם צריכים להבין, הרב קוק זה לא משורר. כל מילה היא שקולה, ויש קשר לוגי והגיוני לכל מה שהוא אומר, זה ממש ספר מתמטיקה מאוד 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 ברור. רק שזה עטוף בסגנון שירי. אז זה כל כך עטוף יפה בסגנון שירי, יש כאלו שמספקים בזה. שירה עליונה, זה מרגש, יופי, אפשר להמשיך. אבל הוא אומר דברים. טוב, ננסה לפענח מה שהוא אומר. ישראל מספרים תהילת השם. נו, הכל מספר תהילת השם, נכון? ירח וכוכבים מספרים תהילת השם. הכל מספר תהילת השם. כל דבר, כל בריאה, רואים את יד השם, את חוכמת השם. וזה מהלל את ריבונו של עולם. אז מה מיוחד בישראל? הכל מספר תהילת השם. אלא מה? כוח גבורה העליונה. יש נמלה, ורואים את החוכמה הנפלאה של הקדוש ברוך הוא, איך הוא מחיה את הנמלה. ויש כוכבים, גם רואים את הגבורה העצומה של ריבונו של עולם. אז על הכוכבים אפשר להגיד, מה גדלו מעשיך השם, ועל הנמלה אפשר להגיד, מה קטנו מעשיך השם. איך הוא מופיע בכותל המיקרוסקופי הזה, שאם נדבר בכלל על חיידקים או על אטומים וכו'. אבל איפה האלוקות מופיעה בשיא גובה או בשיא אושרה, זה בכנסת ישראל. עם ישראל הוא נוצר כדי לספר תהילות השם. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו, אומר הפסוק. כל מגמתו של עם ישראל הוא לספר את תהילת השם. עכשיו, לספר את תהילת השם, אין הכוונה שהוא עושה נאומים מלהיבים, או שצועק ברמקולים אללהו אכבר, או שאומר, הללויה. זה לא הכוונה. ככה הבינו המפגרים, האסלאמים והנוצרים. עצם עובדת קיומנו, אנחנו מספרים את תהילת השם. כשרואים עם מוסרי, אז המוסר האלוקי מופיע בעולם. עם מלא רחמים, הרחמנות האלוקית מופיעה בעולם. ובזה אנחנו מספרים את גבורת השם, את תהילת השם. ואנחנו מספרים זאת במלוא תפארת מעשיו וכל מקומות ממשלתו, מעולם ועד עולם. מראים איך הוא שליט על הכל, מלוא כל הארץ כבודו, מעולם ועד עולם. ומרומם מקומך ותהילה. זאת אומרת, כל ברכה וכל תהילה שלא נומך, זה אפס קצהו ביחס לבאמת מה שהיה ראוי לומר על ריבונו של עולם. זהו גורל ישראל. אם תשאלו למה כשהוא ברא את עם ישראל, מה תפקידו של עם ישראל, זה הדבר הזה. לספר את תהילת השם בעצם קיומו. וזה מה שנותן כוח לעם הזה לחיות במצבים כה קשים שהיה הרבה יותר פשוט לחדול מלהיות. הוא מרגיש מחויבות לחיות כדי לרומם את המציאות ולהביא את העולם כולו לדעת השם. ובזה הוא מספר את תהילת השם. ישראל מכירו את כוח מעשה השם. ישראל מכיר ומעיד עדוד אל גיבור. כמו שאומר, אתם מדיינו השם. ואם אתם לא ידעי, אני לא השם. איך האנושות יש לה אחיזה כלשהי בריבונו של עולם? דרך עם ישראל. רואים את עם ישראל, רואים את עם התנ"ך, רואים את המוסר, רואים את אלוקים. אם לא היית ישראל, לא אפשר להכיר באלוקים? אם? אם לא היית ישראל, לא אפשר להכיר. לא. אולי בודדים פה ושם. בתור אומה לא. כי המגמה זה לא לעשות אנשים טובים ברמת הפרט, אלא לעשות לאומים צדיקים. כי אם יש צדיק אחד, אז יגיד, טוב, בסדר. זה ישים רמת הפרט. אבל זה בלתי ישים בעליל ברמת הכלל. איך אפשר לנהל פוליטיקה ביושר ובצדק ובמוסר? אי אפשר. פוליטיקה זה לכלוך, זה רצח, זה ניאוף, זה כל מה שאתה רוצה. זה צביעות. אז זה לא אפשרי. והעולם הוא מנוהל על ידי עמים, לא על ידי אנשים פרטיים. אז מסקנה שאי אפשר שהמוסר יופיע בעולם. ואנחנו מכחישים את המסקנה הזו. הנה יש עם אחד. בנוי ככל העמים, שיש לו גם פרלמנט וגם צבא וגם חקלאות וגם טכנולוגיה וכו'. הוא עם, עם כל מרכיבי העם. והוא מוסרי. אז זה כן אפשרי.
אז כן אפשר להופיע את השם בעולם. כן אפשר להידבק בשם בעולם. ולא אנשים עזועים, מוזרים, שפורשים מהחיים ומתנזרים. ומתזרים. האנושות. כל האנושות יכולה להידבק בשם. הנה, יש עם. כזה ראה וקדש. אז ישראל מכיר ומעיד עדות אל גיבור. ורק הוא מכיר את זה, ורק הוא מסוגל להעיד את זה. שהוא יוצר כל לבדו. והפסוק אומר את זה, ואתם עדיי, נאום השם ואני אל. אומרים, אתם לא עדיי, אני לא אל. אי אפשר להכיר אותי. כי הכרת השם זה לא שיעור בתיאולוגיה אצלנו. זה לעשות משפט בארץ. אל יתהלל עשיר בראשו, ולא חכם בחוכמתו, ולא גיבור בגבורתו, כי בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. פסוק, נכון? והפסוק נגמר כאן? לא. עשות משפט בארץ. זה דעת השם אצלנו. זה לא להיכנס לקתדרה באוניברסיטה וללמוד שיעור בתיאולוגיה, מהי האלוקות? יש שטויות כזה. מה זה דעת השם? זה חיבור לשם, כמו אדם ידע את חווה אשתו. קשר אינטימי עם הריבונו של עולם. איך יוצרים את הקשר האינטימי הזה עם ריבונו של עולם? בזה שאנחנו מדמים אליו. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא חנון? אף אתה חנון. מה הוא גומל חסד? אתה גומל חסד. עשות משפט בארץ. ככה נגמר ספר מורה נבוכים. אומר, תשים לב, הוא לא גמר רק בזה. לא, הוא ממשיך. עשות משפט בארץ. זה דעת השם. כן. איך אפשר להידמות למישהו שהוא אין צורך? אז אתה כל הזמן מתקרב יותר ויותר, אתה צודק. אחרי זה היה משעמם. אם אתה מגיע למטה, אז מה יש לעשות ברעים? אבל בינתיים אתה מתקדם. ברוך אתה, אדוני, לא יודע, יכול להמשיך כל המדור. ושיהיה ברוך. אנחנו לא דביקים בו, אלא דביקים במידותיו. ולא משיגים אותו, אלא משיגים את מידותיו. את גילויו. אז את מידותיו אפשר כאילו להשיג. כן, רחום. אז זה גם עושה, כאילו, אז לא. זה לא הוא. לא אין סוף. אבל זה לא הוא. הוא אין סוף. בסדר? ואת לת מחשבה תפיסה בכלל. מידות זה בלתי נפרד כאילו מ... לא. הוא רוצה שנכיר אותו בצורה כזו. ברחמנות. ונעצב את אישיותנו ברחמנות. ובזה אנחנו דבקים בשם. וכולם טעו בכך, כל הדתות, רצו לתפוס את אלוקים ממש, את אמיתתו הנעלמה. ומכאן שזה בלתי אפשרי, אז גימדו את האלוקים לפי יכולת הקליטה שלהם. עד כדי לעשות מזה פסל. בסדר? אלוקים זה זה. אז עכשיו אין הבדל גדול להגיד שאלוקים זה הקוס הזה, או להגיד אלוקים זה המושג הזה. ברגע שאתה מקדיר, מה זה הגדרה? זה ולא אחר. אתה הופך אותו לסופי. אתה נופל ישר לעבוד עזרה. אז אנחנו מכירים את ריבונו של עולם כפי שהוא רצה שנכיר אותו בגילויו. מה הוא רחום? הפתח חנון. מה הוא חנון? הפתח חנון. וזה תדבק בשם. מה הכוונה קרבה? כשאומרים, שני החבר'ה אלו מאוד מקורבים אחד לשני. לא מדובר דווקא על קרבה גיאוגרפית. אחד יכול לגור באמריקה והשני ביפן, ובכל זאת הם מאוד מאוד מקורבים. הכוונה, יש להם שאיפות משותפות. נכון? אז אם אתה עם אותן שאיפות המתוארות בתורה, שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא, אתה קרב לשם, אתה דבק בשם, אתה יודע את השם. עכשיו שאיפות, זה בעולם השכל, יש רגשות ויש מעשים. אתה יכול לשאול, אני שואף לצדק, אבל בפועל אני שודד בנקים כל היום. סתם דיבורים. בכל רבדי אישיות שלך אתה צריך להיות מזוהה עם הרצון האלוקי. ובזה אתה דבק בשם. אתה יודע? אז ישראל מכיר ומעיד. זאת אומרת, הוא מכיר איך מגיעים אל השם, והוא מעיד. זאת אומרת, בעצם עובדת קיומו, רואים את ישראל, רואים את השם. מעיד עדות אל גיבור יוצר כל לבדו. והקב חומר הזה בעצמו, אתם עדיי, נאום השם ואני אל. מלא הוא ישראל מאור הגבורה ותפארת העליונה.
זה לא דבר צדדי באישיות שלו, שמדי פעם מודן בסוגיה כזו, פילוסופית. זה תוכן החיים שלו. לזה הוא חי, מזה הוא מתרגש, וזה חוצה כל הדורות, הדבר הזה. זה הקו המנחה של כל דורות ההיסטוריה הישראלית. שקרתן של היהודים מלאה חיי חוכמת עולמים. חיי חסד. הנה, איך מכירים את השם? בזה שאנחנו מתנהגים בחיי חסד ואהבת כל הבריות. מה הוא אוהב את הבריות? שנאמר, טוב אדוני לכל ולחמה וכל מעשיו. גם אתה צריך להיות אוהב את כל הבריות. ובזה אתה דבק בשם. בזה זה יאמר עליך שאתה יודע את השם, מכיר את השם. ורואים אותך, רואים, הנה, ככה השם רוצה שנהיה, זה השם. נכון, אנחנו לומדים. כן, אבל בטבע זה באופן פוטנציאלי, בנשמה. וכל העניין של התורה, זה להציף את זה לעולם ההכרות שלנו. אחרי למה אתה לומד תורה בכלל? תינוק בימי אמו לומד כל התורה כולה. נו, אתה רואה שבבית מדרש אתה עדיין לומד. כי זה קבור בתוך הנשמה. אני רוצה להציף את זה לעולם התודעה. אחר כך לעולם הרגש ותפילה. ולעולם הרצון במצוות. אתה יודע? ככה אנחנו חושפים את הפנינות שיש בנשמה שלנו. חיי פאר מקודשים. ישראל עומד ובקרן אורה זו ברוחו. זאת הספירה הטבעית לו. זה לא שיחה פילוסופית מדי פעם. ככה כל אדם מישראל, יש לו את זה בבטן. לזה הוא שואף. הוא רוצה טוב, מתגעגע לטוב, מתלהב מהטוב, מתרגש מהטוב, ועושה טוב. זאת הספירה הטבעית של עם ישראל. איך אפשר לדעת איפה נמצאת אומה? מה הרמה המוסרית שלו? מה רמת השאיפות שלו? תשמע, אגדות העם של אותו עם. אז השכנים שלנו, קוראים להם בני דודים שלנו, יש להם אגדה מאוד אהובה עליהם. 1001 לילה, משהו כזה. 1001 לילה ו... לילה. ולילה אחד, משהו כזה, ולילה. סיפור של מלך שאשתו נעפה. שאשתו מה? בגדה בו. ניוף. אז הוא כרגיל במחוזותינו, שיסע לה את הגרון. ככה עושים? טוב, אחרי כמה זמן הוא צריך אישה. מה, עוד פעם הוא התחתן עם אישה שתבגד בו? אז יש לו פטנט. כל לילה הוא התחתן, ובסוף ליל הכלולות, חותך לה את הגרון. ככה היא לא תבגד. זה סיפור מאוד מאוד אהוב על הערבים, הסיפור הזה. כלומר, עם המבוסס על ניוף ועל רצח. את מה שעשו פה בשביעי באוקטובר, זה לא דבר חריג. זה בדיוק מאפיין את האומה הזו. לאורך כל ההיסטוריה שלה. אונס ורצח. ורצח תוך כדי אונס. יש רשימה אינסופית. אירועים כאלו בעם הזה. ואף טיפוס שלהם, מוחמד בעצמו. שהוא אנס נשים, וערף ראשים, וכו' וכו'. טוב. עכשיו, הסיפור לא נגמר. צריך שיהיה קצת פלפל. אז אחרי שהוא שיסע ככה ראשם של כמה נשים טובות, יש אחת שהייתה קצת יותר חכמה, או פחות טיפשה מאחורות, אחרות. בליל הכלולות, התחיל לספר לו סיפור עם מתח כזה. ובשיא המתח, היא מפסיקה את הסיפור. מחר ההמשך. נו, איך אמר? הוא יוותר על המשך הסיפור? אז הוא לא חתך לה את הגרון. מחר עתידי, טוב, נשמע את הסיפור, הוא נחתוך לה את הגרון. עם המשך הסיפור, סיפור בתוך סיפור, עם מגירות וכו', ובשיא המתח עוד פעם עוצרת. וככה היא החזיקה אותו כמה ימים ושבועות, ועד שהוא התחגל אליה, ובסוף הוא לא רצח אותה. זה סיפור של כל ילד בעולם האסלאמי, בכל מדינות ערב, מכיר אותו בעל פה, מתלהב ממנו, מתרגש ממנו וכו'. אגדות עם מבטאות את הרמה המוסרית של כל עם. אנחנו מספרים על אברהם אבינו שרץ על הבקר,
כן, לעסוק בהכנסת אורחים, זה הסיפורים שלנו. ואנחנו מספרים גם על צדיקים, אישי התנ״ך, שנמוגים מצער על זה שהם חטאו, אנחנו לא מסתירים את זה. מיתתי יחסה, כמו דוד המלך, שהוא בכה כל ימיו, כי הוא חשב שמא יש חטא במה שהוא עשה וכו'. זה הסיפורים האהובים לנו, כי ככה אנחנו. זה מה שהוא אומר פה. בחיי, עוד ככה, חיי חסד וכו', חיי פאר מקודשים, ישראל עומדו בקרן אורה וזה ברוחו. הרוח הישראלית היא כזו, באור הזה. בחיי כל נשמה בפרטיות, ובחיי האומה כולה, בבניינה. כשהאומה עסוקה עכשיו בבניינה, זה כדי לתת בסיס איתן לאותה רוח גדולה להופיע בעולם. כן, כשאנחנו מפוזרים בין העמים, אז הרוח גם היא מתעלה למרומים והיא לא מופיעה. עכשיו בונים גוף חזק כדי שהנפש הלאומית תוכל לחול עליה. בדורותיה, בשאיפת סיגוב, פאר, זיו, אדר, כונניות, מלכותה. זאת אומרת, למה היא שואפת האומה הזו? לכונן מחדש את מלכותה. ולמה היא רוצה מלכות? כדי להביס את אויביה, כדי לדכא את החלשים? לא, ממש לא. בהיכל קודש מקדשה. כי זה הבסיס כדי לבנות את הלב הישראלי שזה בית המקדש. אין בית המקדש בלי קודם כל מדינת ישראל. עצמאות ישראלית בארצה. כלומר, עם כל אהבתנו ללאומיות, אנחנו צריכים לזכור שזה לא מטרה עצמית, אלא אמצעי. אנחנו מברכים ברכת המזון, אחרי שאוכלים, ברוך אתה השם מזן את הכל. תודה רבה, ככה נתת לי אוכל, כדי שאני אחיה. ולמה זה חשוב שאני אחיה בכלל? על הארץ, על המזון. שאני אתגייס לבניין הארץ, לבניין הלאומיות הישראלית. ולמה זה חשוב שתהיה לאומיות ישראלית? מה ההבדל מלאומיות ישראלית ללאומיות צרפתית או גרמנית? ברוך אתה השם בונים בניין ירושלים. הפצת דבר השם בעולם, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל עמים. על זה היית צריך לחשוב לפני שאתה מעז לדחוף חתיכת לחם לתוך הפה שלך. אחרת זה חילול הלחם. מי נתן רשות לחסל מזון על כלום? מזון זה לא סתם. מה עוד שמדובר על רבדים יותר עליונים של המציאות? מלט צומח. אבל איך אתה רוצח בהמה? זה חיים. גם בצומח יש חיים, אבל פה יש חיים, רגשות וכו'. מה הצדקה? כי היא תתעלה לרמת האדם. אז יש הצדקה. אם אתה אומנם אדם, ולא בהמה בחזות אנושית. לחם עצבים זה נקרא, במקורות קודש. אדם אוכל לא כמו שצריך, הוא מתמלא עצבות. אדם הולך למסעדה, הוא מזמין 50 סטייקים, מתנפל שם כמו בהמה, ואוכל ואוכל ואוכל. הוא צריך לעזור הביתה, מלא עליזות ושמחה ורוגע, ותחושת מילוי, חוץ בתחושת מילוי הבטן, הוא חוזר בדאון נורא והיום, והעצבות נוראה. תחושת ריקנות טוטלית. ממה זה נובע? אז הרב קוק מסביר את זה באורות הקודש. אתה מביא פרה לבית המטבחיים, היא רואה מה קרה לה, הפרה הקודלת. היא בוכיה. כל שוחט יגיד לכם את זה. היא דומעת. היא יודעת שהיא הולכת למות. היא בוכה. מהי נחמתה? שהיא יודעת שהיא הולכת להתעלות. להיספק בגוף של אדם, והיא בונה את הגבייה של אותו אדם, אז היא הופכת להיות חלק אינטגרלי מהאדם. בזה היא מתנחמת. אבל שוד ושבח, אחרי שמסרת נפשה לקדושת השם כדי לעזור לאדם לגדול או לאדם ישראל עוד יותר, הסתבר שמי שאכל אותה הוא לא הרבה יותר טוב ממנה. הוא גם בהמה. אז סתם היא מתה. אז החלקיקים של הבשר, המולקולות האלו, שבהם יש חיות אלוקית, הם בוכים. הם עצובים. ככה הוא כותב. ובדרכים מסוימים אומר
במעברי הרגש, זה צף למודעות שלך. זאת אומרת, המודעות שלך שומעת את זעקת החלקיקים האלו, את הבכי. ואז אתה מתמלא עצמות. כאן כותב אורות הקודש. לחם עצבים. אבל אם אתה אוכל כמו שצריך, תוך מגמה עליונה, כי אתה אדם עליון, אז זה באמת עילוי לפרה הזו. עכשיו, לא אכלת כמו שצריך, הוא מדבר על זה באורות התשובה, מתוך גופניות ומתוך בהמיות, שתי מדרגות. מתוך גופניות, אתה אוכל כדי להיות בריא. מכובד. אומר הרמב״ם בשמונה פרקים, יש אדם שמעדיף את העונג על פני המועיל, את הנעים על פני המועיל. הוא והחמור אחד, ככה הוא אומר. הרמב״ם הוא לא מתקמצם בכינוי הגנאי לעמי ארצות. הוא והחמור אחד, אומר. הוא יודע שזה לא בריא, והוא אוכל, כי זה מושך אותו. האמת, הוא לא רצה לפגוע בו יותר מדי, כי כלב לא אוכל דבר לא בריא. הוא מריח, לא בריא, הוא בורח. רקוב, בורח. אדם מריח, הוא יודע שזה לא טוב, זה מזיק לבריאות, למשל, הוא יודע, הוא חולה, איך קוראים לזה, סקרת, ויש קרואסון פה מאוד מושך. הוא אוכל, והוא יודע שסכנה, שיחתכו לו את הרגל. אוכל. השם יעזור, עכשיו זה טעים נאכל. הוא והחמור אחד, אומר הרמב״ם. אז יש אדם שיש לו טיפה יותר שכל, הוא אוכל רק מה שבריא. טוב, יש כוח. אחר כך הרמב״ם אומר, לא, האמת אין הבדל מהותי. זה אוהב הנעת החך, וזה אוהב הנעת הבריאות. כלומר, הביטוי הכל כך מקובל, שהעיקר הבריאות, קשקוש. אין שום ערך בבריאות. בריאות זה אמצעי, כדי להיות פונקציונלי, כדי לתפקד כמו שצריך. המגמה זה דבקות בשם, זה להיות אידיאליסט. אם אתה לא אידיאליסט, למה אתה חי בכלל? ומי נתן לך רשות בכלל לצרוך מזון שאין בו שום תועלת? כאילו אתה עם מכונית, הולך לתדלק, מכניס את המשאבה לתוך החור האחורי של המכונית, ניודרל, ולוחץ על הגז, במקום, ואתה גומר את כל המאגרי של דלק שיש באותה תחנה. אתה צורך, בגלל כלום, אתה לא מתקדם כלום, ולא מקדם כלום. בריאה לבטלה, אומר רמב"ם, אדם כזה. כל חייו לא שווים כלום. אדם שלא השכיל, בריאה לבטלה. אז אזן את הכל, תודה שאתה נותן לי דלק. המגמה, לבנות את האומה. מגמת המגמות, לבנות בית המקדש. הקודש בעולם. העולם כולו, דעת השם. זה הייעוד של ישראל, וזאת הספירה שהוא חי בה. לא כולם, בחתך אנכי, האומה כולה, לזה היא שואפת. שנה בא בירושלים, אורות השם גל ישראל, והטוב בעיניך עשיתי זה שלא הפסיק בין גאולה לתפילה, לכן לא אומרים אמן. כלומר, שלא יהיה הפסק בין תפילת החיים שלך לבין השאיפה האדירה הזאת של גאולת ישראל. כל ימיך להביא לימות המשיח. שלא יהיה שום הפסק. מכאן נולד המנהג המוזר אצל חזנים אשכנזים, שהחזן מקבל אפוניה לקראת הסוף. בואו זה השם, גל, לא שומעים. לא כתוב אף מקום, תחפשו בפוסקים, אף אחד לא מזכיר את הדבר הזה. זה המצאה של חזנים. שמה מישהו יגיד, אמן. לא. בגאות עצומה, תגיד ברוך את השם גאל ישראל. ותחנך את הציבור, לא להגיד אמן. אז למה, אומרת הגמרא, הטוב בעיניך עשיתי, זאת אומרת, הדבר הכי טוב שיכול לעשות בחיים שלך, זה לא להגיד אמן, בין גאל ישראל, השם צפתה תפתח. זה פרט שולי הלכתי, זה הדבר הכי חשוב בחיים. מה זה מסמל? שאין שום הפסק בחיים שלך בין גאולת ישראל לבין השאיפות שלך. תפילה זה עולם השאיפות שלך. זיהוי מוחלט. אין לי שאיפה אחרת מאשר גאולתם של ישראל.
שכן גאולת ישראל זה גאולת העולמים, וזה אהבת האנושות כולה לדעת השם. לזה עם ישראל חותר. זה גורלו, זה יהודו, זה טבעו. והוא כל כך מאוהב המטרה הזו, שזה מה שנותן לו כוח לחיות, גם שזה בלתי אפשרי לחיות. כי הוא יודע שבעצם קיומו הוא מקדם את המטרה הזו. אז זה הכוונה, ישראל עומד הוא בקרן אורה זו ברוחו, בחיי כל נשמה במחתיות, ובחיי האומה כולה. מי יותר, מי פחות, אבל זה מה שיש. בבניינה גם, לזה, זה מה שמביא אותה היום להיבנות האומה הזו. במשך כל דורותיה, הם שאפו לזה. בשאיפת סיגוף, פאר, זיו, הדר, קוניות, מלכותה, יש שאיפה בלתי פוסקת לבנות מחדש. דוד בן ישראל חי וקיים. אנחנו אומרים בברכת הלבנה. כי הלבנה פעם היא מתמלאת, פעם היא מתמעטת. זה לא עניין. זה סמל עם ישראל. התמעט. נגמר עם ישראל. לא תדאג. התמלא שוב. דוד בן ישראל חי וקיים. אתם חושבים שגירשו אותנו ועם ישראל נגמר וכו'. אז היה. אנחנו פה כדי להישאר, לנצח נצחים. זאת השאיפה בלתי פוסקת על ישראל. סוכת דוד הנופלת, לא תוסיף, קום בתולת ישראל. זה סיגוף פאר, הדח קוניות מלכותה. למה? בהיכל קודש מקדשה. בלעד אש חיי נעוריה. לכאורה זה עם סב, סבים. עם זקן, 5,000 שנה. כן, אבל הוא מלא כרוכח נאורים. יש עמים חדשים שנוצרו במאה השנים האחרונות, 200 שנים האחרונות. ואנחנו פה, אנחנו קיימים פה אלפי שנים. ובאיזה עם יש הכי הרבה אנרגיות היום? בעם ישראל. זה לא יומן הדבר הזה. עם ששרד את כל הגלות הנוראה ומכת המחץ האחרונה של השואה, שחזרו לשם שרידי חרב עם אור על העצמות וכו'. שם נראים יותר מתים מאשר חיים. מהר מאוד. השתקמנו ובנינו מדינה לתפארת עם אנרגיות אדירות. אין תחום שאנחנו לא מפטרים. אין תחום שבו העולם לא מקנים בנו. אין דבר בעולם שאין בו יד ישראל היום, בכל תחום. מי שירצה לעשות חרם על מדינת ישראל, הוא יכול להשבית את כל כדור הארץ. אפילו השבבים הכי קטנים במחשבים וכולי, זה תוצרת הארץ, הכל. כוח נאורים. ויש חצופים שנותנים לנו עצות. אמריקאים, צרפתים, נו נו נו, זה לא יפה מה שאתם עושים. מי אתם בכלל? אתם עדיין בחיתולים. משל, יש מגרש כדורסל, הרבה שחקנים. צעירים, כאילו, בני 20, 18 משחקים. יש עוד אחד, משחק איתם. רק יש לו 5,000 שנה. הוא על המגרש כל הזמן. רוב השחקנים עוברים והגיעו לקבר, ועוברים ועוברים לקבר. הוא תמיד על המגרש. הוא תמיד הוא נראה צעיר. הוא מנצח את כולם. ומדי פעם בא איזה צעיר צ'י כזה, מלא עזות פנים, נותן עצות, בוא נאבד לך איך משחקים, זה לך לך. ראינו הרבה כמוך. דפדף. ככה צריך להתייחס לאמריקה, לאירופה, לאנגליה וכו'. זל. זיכרונם לכללה. הם גם ייעלמו מהעולם, כמו פרס ומדי ויוון ומצרים, הרשימה היא בלתי פוסקת. לא לקחת ברצינות. כתוב שלעתיד לבוא, ישפוט את הר עשיו. צריך לשפוט את עשיו, למה לשפוט את הר עשיו? כי עשיו הוא עולה על הר, אבל הוא כלום לי, כלומר, זה רק בגלל שהוא מטפס על הר. משפיטים את הר, הוא נופל, אין בו כלום. זה דחליל. בפרשה עם יעקב, אלה תולדות יעקב, יוסף נער. התחלשה דעתו של יעקב. כי אלה תולדות עשיו, זה אלוף ואלוף ואלוף, מלא אלופים, לסוף הפרשה הקודמת. והוא, מה זה תולדות יעקב? נער, בן 17 שנה. אז רש"י ירגיש בזה. במשל, לאותו פשטני, פחמי. פחמי זה אחד שהוא עם הבפוח שלו, מוכר פחם, עם הבפוח שלו, הוא עושה רוח כדי להלהיט את
את האש. והוא רואה פשטני שמכניס מלא גמלים, טעונים פשטן. פשטן זה תופס הרבה נפח, זה כליל, אבל זה תופס מלא מלא נפח. אז נכנסים 100 גמלים של פשטן, אז הוא אומר, איך אני אכנס כל הפשטן הזה? אז אומר לו מישהו, פיקח שכמוך, ניצוץ אחד יוצא מהבפוח שלך ושורף את כל אלה. והיה בית יעקב, בית עשיו לקש, ובית יעקב ללהבה. עד יבחת. עושים רושם, פנטגון, אמריקה, בלה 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 בלה. בחור, ילד קטן פה לומד משנה בארץ ישראל, הוא פי מיליארד יותר חשוב מכל אמריקאים, מכל המעצמה הזו, שהיא כולה הבל הבלים. כולה מבוססת על שקר וחזב. אין בה כלום, ריקנות טוטלית. רק ניאוף וגזל ושוד ורצח. זה פרעי אדם מחופשים לבני אדם עם עניבה יפה. לפחות האלו לא מתחפשים, השכנים שלנו. הם כפי שהם, בלי צביעות. רואים שהם פרעי אדם. והם לא מסתירים זאת. אירופאים מנסים להסתיר את זה. באותו זבל, אותו רשע, אותה פראות, אותה פרימיטיביות. בתוך שנייה אחת הכל יכול להידלק באנטישמיות נוראה, ברצח ושוד וכל מה שאתה רוצה. שום אמון. ואל תחשבו שהאמריקאים הם חברים שלנו. שקר וחזב. כשאמרו לרוזוולט אז, המטוסים שלך מפגיזים בכל מקום. תפגיז את פסי הרכבת לאושוויץ. מה אני ארוויח מזה? הוא היה חוסך מאות אלפים, אולי מיליונים שלא היו נרצחים מעם ישראל. מה אני מרוויח מזה? יש סרט דוקומנטרי, רואים אותו. באים יהודים עמידים לשדל אותו, שהוא יפגיז. הוא עם הסיגר שלו, עושה בועות. יס. כאילו מה? מה היא נפקא מינה לדולר? עוד כמה נמלים יהודים שימחקו, מה היא נפקא מינה? זה החברים שלנו. וערב הקמת מדינת ישראל הם בהלכו ולא נתנו נשק. ואמרו, אנחנו לא, אנחנו מתנגדים להקמת המדינה ולא נעזור לכם. לפחות יש להם ניצחון, הם משקרים מהר. הבריטים אמרו, כן, אנחנו תומכים, וכל הזמן שמו מקלות בגלגלים. הם משקרים מהר, לפחות אמרו ישר מה שהם חושבים. אז זה שהם פה עכשיו ותומכים, זה לא בגלל שהם אוהבים אותנו, יש להם אינטרס צבאי להיות פה. ולכן ביבי נתנו לו פרייר, הוא יודע לצעוק עליהם, להעמיד אותם במקום, כי הוא יודע שהם יותר צריכים אותנו, מה שאנחנו צריכים אותם. אנחנו גם צריכים אותם, הם ברירה עכשיו, צריכים נשק. ללא הנשק שלהם, היינו מנצחים במלחמה הזו. אז מה עושים? לוקחים, מבטיחים, ולא מקיימים. כן, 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 כן. מי מלך מלכי המלכים של הטקטיקה? ביבי נתניהו. טקטיקן שאין דומה לו. אגב, ביבי נתניהו גם מתחילה טקטיקה. אם זה לא הולך, תוסיפי עוד טקטיקה, בסוף זה הלך. כן, מה רצית לומר? אם כל בני האדם האלה, האמריקאים הצרפתים, כל הגויים, הם חיות מחופשות לבני אדם, אז למה? בסוף הם כולם מצירים של הקדוש ברוך הוא, למה שם ברא אותם? צלם אלוקים שבאדם זה קדוש עליון. אבל הם לא מבטאים אותו. ויש, זה החיות שיש בדורנו, הם נופת צופים ביחס לחיות שהיו לפני הופעתנו על הבמה ההיסטורית. עכשיו היה ב-70 שנים האחרונות, עם אחד נאצי, ואחרים שותפים בשקט וכו'. אז כולם היו נאצים. כולם היו חטאים ורעים וחטאים לשם מאוד מאוד. עכשיו לפחות, שכלית הם מבינים שהעולם חייב להיות מבוסס על צדק. ולכן יש מערכות משפט וכו'. קשה להם מאוד, אבל הם מבינים. ובכל הזדמנות הם מועדים. אבל אז לא הבינו, הפוך. חשבו שהאדם החזק זה האדם האלים. זה עבודה זרה. עבודה זרה העלתה על נס את הפראות החייתית שבאדם. ולכן גם בצורת עבודתם את האל, זה מלא אכזריות נורא, ניאוף וכל מה שאתה רוצה. אז הצלחנו לקדם אותם, אבל עדיין יש הרבה עבודה. עכשיו,
אנחנו מאמינים באמונה שלמה שנצליח לרומם אותם. על מה מבוססת האמונה הזו? כי אנחנו יודעים שיש צלם אלוקים. יודעים שיש ניצוץ אלוקי בתוכם, ועל ידי השלהבת שלנו אנחנו נדליק את הניצוץ הזה. וזה מה שנתן לנו כוח לחיות. כי אנחנו יודעים שבעצם קיומנו אנחנו ננצח במלחמה הזו של הטוב נגד הרע, ונביא את כל האנושות כולה לבחור בטוב. על מה מבוססת האמונה הזו, הוודאית? כי אנחנו יודעים שיש ניצוץ אלוקי בכל עמו. והם חפצים בזה בתוך יהודה. ולכן, לפעמים הם תומכים במדינת ישראל, לפעמים הם עושים לנו צרות. לפעמים יש איזו התעוררות של תשובה אצלם, והם מבינים שאתם מדי, מבינים שהעם של המוסר של עם ישראל, אז את השאיפה לטוב שיש בהם נמצא בשלבת אדירה בעם ישראל, ולכן הם תומכים. אבל הם גם יודעים שהחזרה אל הטוב זה ויתור על כל ההרגלים הרעים שלהם, וזה קשה מאוד. כמו בעל תשובה, בראשית דרכו. בצד אחד הוא נמשך אל הטוב, בצד שני הוא יודע איזה מחירים הוא צריך לשלם, לוותר על הרבה עינוגים שהוא היה רגיל בהם, שהוא התמכר עליהם. אז הוא מתקדם שני צעדים, חוזר צעד אחד, עוד שני צעדים, צעד אחד, והוא משחק טנגו כזה. עד שיום אחד הוא מחליט לכרות לחלוטין את העבר ולרוץ קדימה. אז זה התפקיד שלנו, להביא את האנושות איתנו. והמלחמה הזו היא בדיוק בוחנת את הנושא הזה. כלומר, כל מי שלא תומך במדינת ישראל היום, סימן שהוא עדיין אחוז ברע. והוא רוצה את הרע. ויש הרבה, לשמחתנו, שתומכים במדינת ישראל היום. אז זה הסולד של האנושות. מתי היה? לפני שבועיים, אני זוכר, נשיא ברזיל. הוא השווה בין ישראל לנאציזם. ארגנטינה. מיליון מפגינים. ברזיל, אני חושב. כן, משהו כזה. ברזיל השווה בין ישראל לנאציזם. כן, כן. בתוך המדינה שלו, מיליון מפגינים בעד ישראל, עם דגלי ישראל. מכובד מאוד, וזה קידוש השם עצום. מיליון אנשים אומרים, אנחנו בוחרים במוסר, בטוב. וכולם מבינים שזה המוסר והטוב. זה לא שבאמת הם מרחמים על הג'וקים שם בעזה. כולם יודעים ממי של המסק. אבל הם רוצים את הרע. והם לא רוצים שהטוב יופיע, כי הוא מאיים הטוב הזה. כי מה זה אומר תקומת מדינת ישראל? זאת אומרת, חורבנה של כל התרבות הכלל אנושית היום. מחיקה טוטלית. קשה, לא פשוט. אבל אתה רואה שיש חלקים נכבדים שמוכנים לעשות את הצעד הזה, ותומכים במדינת ישראל. וזאת הייתה אז ההצבעה באז קוממיות מדינת ישראל, שהיא קיבלה רוב. זאת אומרת, האנושות כן שואפת לזה. טוב, אבל זה עדיין קבור עמוק מאוד. אנחנו צריכים עוד הרבה לעבוד. אז זה הכוון, בלהט אש חיי נעוריה, למרות שזה עם סב, אבל יש לו חיי נעורים. אשר בנינו כנטיעים, מגודלים מנעוריהם. כלומר, הם נראים נעורים, בגיל הנעורים, אבל הם גדולים, עם שאיפות, אציליות וכו'. כנ"ל בנותינו, כזוויות מכותבות אבנית היכל, מחולמות על היכל השם. בחפץ רכושה, זאת אומרת, יתרה מכך, כמה שאנחנו עדים לכך בדור הזה, שעם ישראל רוצה להתבסס כלכלית, רוצה לרכוש וכו'. חפץ רכושה ועושרה של האומה הזו, שבא לידי ביטוי בפסוק, מזווינו מלאים, מפיקים מזן אל זן, המזווה זה מחסן כזה שאוגרים מזון, שהוא מלא תבואה. צוננו מעליפות מרובבות בחוצותינו, גם הצון שלנו הוא שמן וכו'. אלופינו מסובלים, יש להם אפשרות של סבלות חזקה. אין פרט ואין יוצאת, ואין צווחה ברחובותינו, ביטחון. למה כל זה? בשביל אשרי עם שככלו, אשרי עם שהשם אלוהיו. זאת אומרת, כל החיזוק הכלכלי והחיזוק הביטחוני ובניין התשתיות היום בתחייה הלאומית,
זה כדי לעבוד בסיס איתן של אשרי עם שככלו, אשרי עם שהשם אלוהיו. להופיע את השם בעולם. אז יבוא עיתונאי, יתחיל עכשיו להתעשל אחד אחד במדינת ישראל, היו חושב על זה, ודאי שלא. פה מדברים על מה שקורה בתת מודע קולקטיבי, מחיי הפרגוד. מה דוחף את עם ישראל כתוך, בתור עם לעסוק בזה? אחר כל אחד מסביר לעצמו למה. ועם אשר השם אלוהיו, זה עובדה, יודע לספר כוח מעשה השם. איך הוא מספר? זה לא סיפורים על המיטה לתינוק. עצם קיומו. קיומו המוסרי מספר. וזה אפילו אויבינו יודעים את זה ומנצלים זאת. הם יודעים שאנחנו עם מוסרי. ולכן מסתתרים בבתי ספר, מסתתרים בבתי חולים, ממלכדים סקנות. כולל עובדות בשטח שאני מספר לכם. הבן שלי היה שם, הורי נטשו את הבית, עומדים לראות פגז, יש אישה, כיסא גלגלים, סקנה. והם יודעים שאנחנו לא נראה על דבר כזה. הם לא היו סופרים בכלל. אז הם ניגשים לעזור לה, היא ממולכדת. הוא מלכד את הסבתא שלו, בקיצור. רק כדי להרוג יהודים. הם יודעים. הם יודעים שאנחנו עם רחמן, עם מוסרי, והם מנצלים זאת. מה? אתה שואל אותי להלכה? ההלכה היא טוטלית. כל מה שזז, לא הוריד. ההלכה זה המוסר. זה נקודת התוכפה שלנו בגלל עודף מוסריות. רחמנים בני רחמנים. גם הערבים שמצורים בינינו? איפה? פה? כן. לא. עד הוכחת ההפך. זאת אומרת, אם אתה רואה שהוא עוסק בלפגוע במדינת ישראל, צריך, בטח צריך להרוג אותו. לא אתה. הצבא, המדינה וכו'. אבל עד הוכחת ההפך, הוא אדם נורמלי. אבל כל הזה אפשר. כאילו, מה? כל הזה בעזרה כאילו. אנחנו יודעים שהם כולם היו שותפים לדבר הזה. אולי יש פה ושם חסידי אומות העולם, אבל גם הסקרים אומרים ש-93% הם בעד. גם ביהודה ושומרון, אגב. 93% שמחים מהטבח שהיה. זה סקרים. לא מתביישים מזה. הם אנטישמים. זאת אומרת, אחוז האנטישמיות הכי גבוה בעולם זה ביהודה ושומרון.